אם אתם מסתכלים לתוך העיניים של מישהו? לעצום עיניים שוב. אחת, שתיים, שלוש. אוקיי, בואו נעשה את זה שוב, אני רוצה שנסו לכוון לכמה שיותר צרכות. נסו לנחש מי יסתכל עליכם בעיניים בחזרה, בסדר? בואו ננסה לתאם שזה יהיה ככה, שזה כמה שיותר צרכות באולם. אחת, שתיים, שלוש. נייס, אוקיי, לא רע, לא רע בכלל. עכשיו בואו ננסה לכוון לכמה שפחות צרכות, אוקיי? תנסו, בואו ננסה להגיע למצב שיהיו שתיים, שלוש צרכות, בואו נראה אם אפשר להגיע לזה. תעצום עיניים, תעצום עיניים, תעצום עיניים. אחת, שתיים, שלוש. אתם לא רציתם, אבל אלה החוקים, אתם צריכים לצרוח. אוקיי, טוב, בסדר, סבבה, מגניב. חברים, אני חושב שצרחתם מספיק, עכשיו הגענו לשמוע אותנו. קבלו על המאור בבקשה את למה באתי! אלה אנשים שהולכים לחוסף לכם את הראש כאן הערב. הכל יהיה מאולתר. אין שחקים, אנחנו לא יודעים מה יקרה על הבמה. ובשביל להתחיל אנחנו רק רוצים טיפה להכיר אתכם. ואני רוצה לפנות ראשית אל אחד מהאנשים מהשורה האחורית שטענו ברמתיה שהם נמצאים פה פעם ראשונה. בואו תרימו יד שוב, אנשים מאחורה שפה פעם ראשונה במופע של המבטי. הנה יש שם שניים ממש בפינה, שניכם. היי, שלום, אתם פה ביחד? כן. כן, שלום, היי, מה נשמע? אני מכיר אתכם, אני לא מזהה אתכם בכלל. לא? לא, נכון? אוקיי, מגניב, היי, שלום, אני איתמר, איך קוראים לכם? לובה. לובה ואור. רציתי לשאול אתכם, מאיפה אתם בארץ? תל אביב ורשפון. אוקיי, אז באתם ביחד, אבל אתם לא גרים ביחד. לא, אנחנו חדשים בארץ. חדשים, עדיין לא. בהצלחה, אור. בהצלחה. לא דבר. אז רציתי לשאול את אחד מכם, בוא נשאל את אור, אני אבחר לך ואשאל אותך שאלה, בסדר? תגיד אור, מתי הפעם האחרונה קרה משהו שהפחיד אותך או הבהיל אותך? שפשוט גם לך לרגע להיבהל, כל דבר. פעם האחרונה שאתה יכול לזכור. אתמול שאלו אותי את השאלה הזאת ולא ידעתי מה. שאלו אותך אתמול? וואלה, מי שאל? מי שאל את השאלה? מי שאל? מי שאל? עכשיו? למה שאלת את השאלה הזו? שאלות של חדשים. שאלות של חדשים. אוקיי. בסדר, אוקיי. תודה רבה על הכנות, כן, זה היה, תודה רבה, אור ולובה, תודה. כן, אור, מי שקיבלתי שאלה. כן? אני אשאל אבל, היי! מה העניינים? עכשיו אני רואה אותך מצוין. היי בובי. אוקיי, פשוט לקחת לי את השאלה, אז אני מושכת זמן. אבל השאלה שלי היא כזאת, כולנו, אני לא יודעת אם אתם מאמינים בגלגול נשמות וכולי. אני כן מאמינה, אנרגיה גדולה, גלגול נשמות. אם הייתם מגיעים לפה בעוד גלגול, נגיד ואתם איתי, מה הייתם בגלגול הבא? בהרמת יד? לא, אני לא רואה אותך, זה פשוט דבר. מה היית בגלגול הבא? יתוש? יתוש. נהדר, אני לא אשאל למה, אבל אנחנו נדבר על זה אחר כך. יתוש, נהדר, תודה. קודם כל אני צריך מישהו מהשורה הזאת שיסכים לעשות לי טובה. אוקיי, אני אופטימי, אז אני מניח שמישהו מרים את היד. כן, אתה יכול לסגור את הדלת מאחוריך? נהדר. אבל שיהיה בפנים, תודה. אני אוהב משחקים. אני רוצה לשמוע ממישהו על משחק שהוא אוהב, שם של משחק שהוא אוהב. המשחק הראשון ששמעתי היה פלקס. בשורה אחת איזה סוג משחק זה? משחק קלפים, אבל כזה... אוקיי, משחק קלפים אקראי, מטרה משתנה כל הזמן. תודה. נשמע לי כללים מאוד ברורים. היי! יש כאן מישהו עם גימל בשם שלו? אתה, אדוני. תן לי מילה שמתחילה בעוד גימל. גזר. גזר, תודה. אני גם
מי הגיע מרחוק? רחוק יכול להיות גבעתיים? מה, מאיפה הגעת? גן יבנה, מהממת. מה רצית להיות? אוקיי, תשאיר לי את המשפט. כשראיתי שנה רציתי להיות? מהמם. אוקיי, תודה. חוקרת. חוקרת. אוקיי, כולכם פה אוכלים אוכל מדי פעם, נכון? אני רוצה לשמוע על ארוחה שממש התחרטתם עליה. מה שממש הרגשתם רע עם עצמכם שאכלתם. צבי. צבי? איפה? מה? שם? צבי? אכל צבי? איפה זה היה? בפינלנד. בפינלנד, טוב, אומרים שהצבעים בפינלנד, כן? למה התחרטת על הצבי? קצת מרגיש רע בצדק. אוקיי. מה הלכתי שואלה בראש זה עצבי ישראל על ממותך החלל? חשבתי על אמא של ברבי. גם. לכל אחד יש משהו שהוא אוהב במיוחד. תקופת זמן, סוג מסוים של ארכיטקטורה, סוג מסוים של עיצוב. למי פה יש אחד כזה? משהו. תקופה כלשהי בעבר או בעתיד. והתלהבו, כן, כן. התקופה הוויקטוריאנית. התקופה הוויקטוריאנית. מה ספציפית? מה מושך אותך בתקופה הזאת? האצולה והאסתר. האצולה והאסתר. אוי, אני אסתר בפלחץ. אז בואו רק נזכר בכל הדברים שאמרנו כאן על הבמה. אני קיבלתי כהשראה שלי שאלה ששואלים בהתחלה כשמתחילים לצאת, וזה מה מפחיד ומבהיל אותך? יתוש. אני לא אגואיסט כמו איתמר, אז אנחנו קיבלנו בתור השראה משחק שהמטרה שלו משתנה כל הזמן. גזר. האצולה או ויקטוריה? צבי. חוקרת. אוקיי, חברים, אנחנו נתחיל עכשיו. זהו פרי פורם של המבטי. אורות בבקשה. להעסיק את עצמך, כי אבא צריך לדאוג לעצמו. לאבא יש חסך כי הוא היה בארון 15 שנה כדי לגדל אותך, והוא עכשיו סוף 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 כל סוף תגיד את זה דוד.
איציק? כן, דוד. איתך אני רוצה ללכת לישון כל ערב ולקום כל בוקר? איתך אני רוצה... רבית, אני מרגיש את המבט הזה, לא? אני מרגיש. אני מנסה שיהיה לנו רגע ו... אבל זה מגיל אותי, מה אני אעשה? זה מגיל... זה לא מגיל אותי הומואים, זה מגיל אותי שזה אבא שלי. מה זאת אומרת? מה זה מה זאת אומרת? אבא, אני בת 13, אוקיי? אני מבינה קצת את העולם, וזה מגיל אותי. מספיק היה לי קשה לחשוב עליך ועל אמא ביחד, אז עכשיו לחשוב איתך עם זה. אנחנו חייבים שיהיה את העובדת הסוציאלית שתצלם? כן. אז הסרת את התמונות? זה לא נראה טוב. זה לא נראה טוב, למה זה לא נראה טוב? לא, כל הזמן ריבים, ויכוחים. ריבים וויכוחים. אנחנו יודעים איך ריבים וויכוחים משפיעים על ההתפתחות של הילדים, נכון? תראי את התמונה הראשונה. הם רבים ומתווכחים בים. רבים ומתווכחים בספארי. סתם ברחוב. בלונה פארק, איזה יופי. אבל עדיין ריבים וויכוחים. צריך לעשות משהו. סביבה עוינת לילדה. הברנדי שלך, קנצלר הרווחה. אני לא אנוח עד שלכל ילד יהיה רווח. ג'ורג', אני מבינה שזה חשוב לך, אבל אני לא כך מבינה למה העניין במשפחה הזאת. זה פשוט משפחה, זה סיפור עצוב, אני מבינה, אבל למה הם? יש לי 15 משפחות. עוד קצת. Oh yeah. זה מאוד נחמד, את היוג'יה פיליפ. את אוהבת את הבקתה שלנו בארי? מאוד. את אוהבת את קנקון שפרוסה למרגלותיי? מאוד. את אוהבת את זה שאנחנו עשירים יותר? ככוח. 99.9999999% אני מתה על זה. מה נעשה היום, פיליפ? פשוט כן, היא יכולה. ניסית פעם מעבר למרכב, או שאפשר להגיע גם ל... עוברים ושווים. אני אוהבת אותך. כל כולי אוהבת אותך. אני אוהב אותך, דוד. כל כולי אוהב אותך. אני אדאג לרבית. אני מבטיח. נחום!
הביצועים שלך ברבעון הקודם לא היו מזהירים. כולם יודעים, נחום. נכון. נחום, אתה גם הצטדת בתור של מי שמכין את הקפה. לא יודעת מה זה אומר, אבל זה אומר. זה אומר. וגם, זוכר שכמעט נכנסתי לחניה מתחת לבניין, אבל אז נכנסת במקומי לחניה מתחת לבניין, וכשאמרתי לך משהו אז התעלמת, כאילו זה לא קרה? זה מה שמצפה לך, נחום. רוץ, נחום! רוץ! יולנדה! יולנדה, לא! יולנדה! יולנדה! הלו? שלום. המועצה על הפרי והירק? כן. אשתי אכלה גזר ו... אני לא יודע מה קרה, היא על הרצפה ו... מזל שהיינו בסביבה. אנחנו לא נשקוט עד שנמצא מי אחראי לזה. רק ביס אחד, תראה. הוא אפילו לא מקולף. שעה 12:34 נתגלתה גופת אישה באחת הסמטאות נתגלה בבניין 35. נשאר בסמטאות מסביב לבניין באחת מהן נמצאה. חוקרת ג'יין לושי הגיעה למקום. כולה היזוז והיזוזים לפענח את הפשע. אז, מה אמרת על הגופה? איך מצאת? לעזאזל, חוקרת לושי! את הטובה ביותר שיש לנו. אני יודעת, אני יודעת. טוב, אז... מישהו יכול לפתור את רציחות הפירות הללו, זאת את. תן לי משהו, תן לי רמזים, תן לי רמז. אוקיי. שלוש? אוקיי. שלוש מילים. אוקיי. מילה ראשונה? מישהו חנק אותה. היא נחנקה. היא מתה מחנק. מילה שנייה. בקס בני, אני מתה לך, בקס בני. היא לעשה משהו. זה גזר, בקס בני אומר יום, גזר. אוקיי, מילה שלישית. היא הלכה ברחוב, והיא מתה שהיא אכלה גזר. בהצלחה. נבוכדנצר. זה מה שהוביל אותי אליך. נבוכדנצר? הרבה זמן שלא נתקלתי בפשע מבוסס פרי או ירק? הרבה זמן. ואתה רוצה לדעת איך הגעתי אליך? ספרי לי בדרכך המשובבת. ארבע מילים. יאללה שונה? אינטרנט, גוגל. אספרסו? מסאז' תאילנדי. קוף מרקד? בדיוק! המסאז' התאילנדי שקיבלת מהכוס המרקד בזמן ששתית אספרסו! מצאתי את התמונה שלך בגוגל! את אולי מצאת את התמונה שלי, ג'יין? כן. אבל מאוחר מדי, את רואה את הארגזים האלה? הם היו כל הזמן הזה. הם ריקים! מה לא? כל הפירות שהרעלתי מסתובבים עכשיו ברחבי העיר איכרת!
מוכן כמו תמיד. לא! מה, אתה חרש? אתה לא שמעת מה אמרנו? אני חשוב לי לתת לכם חוויית שירות טובה. אני רוצה שתרגישו אמון בי בתור המנצר שלכם. אני רוצה שהם ירגישו אמון בתור המנצר. אין לנו הרבה דרישות. אנחנו בדיאטה נורא ספציפית. נורא. אני אביא לכם רק פירות. רק פירות! רק פירות, איך זה נקרנו? סגלגלים! כן! רק פרות סגלגלים, בסדר גמור. שזה אומר שזיף? אתה משגיח עליו? שזה אומר ענבים סגלגלים? שזה אומר חציל? לא. זה לא פרי? נכון? מוטי, מוטי, אתה מהסס, אתה מהסס, מוטי. אני אתייעץ עם הטבח שלנו, הוא טוב לאוכל. מוטי, אתה מהסס, תגיד להם חד וחלק. אני אתייעץ עם הטבח שלנו, הוא טוב באוכל. טוב, איך תשאל את הטבח? אתה לא יודע מה סגלגל, מה זה סגלגל? אתה עדיין פה? כן. תהנו פה בננה ביץ'. עוד נחוש. ואם אתם לוקחים משהו, תקראו לי. אז כאילו... מה? כאילו... אני רואה שיש לך שאלה. כן. אני מרגיש את זה. כן, יש לי. נו, יש לי. אוקיי, אז אני אשאל. אוקיי. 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 אז כאילו מה? אוקיי. מה? כאילו אם... אני מה אתה מפחד? מה, את רצינית כאילו עם השאלה הזאת? לגמרי, מה הבעיה? לא, כי פשוט כל הזמן שואלים את השאלה הזאת. כי אתה לא עונה עליה, יוני. זה כאילו די שלישי, אנחנו כבר צריכים להיכנס כאילו, אתה יודע, לפסים כאילו עומק. כאילו... או שלא מתאים לך, ואם לא מתאים לך, אז לא מתאים לך. ואם לא מתאים לך, כאילו, אז בסדר, אז לא מתאים לך. פרוטוקול די שלישי, אנחנו צריכים להיכנס לכאילו... עומק, ואם לא מתאים לך, אז לא מתאים לך, אז לא מתאים לך. כאילו בסדר, לא, בסדר, אני אענה. פשוט אתמול הייתי צלם את הפלט שלי, היא שאלה אותי בדיוק אותה השאלה. ו... אתמול, צלם את הפלט. רק דברים סגלגליים! תהנה צלם את הפלט. לא, פשוט אתמול יצאתי עם חברים והם שאלו אותי בדיוק אותה השאלה, אז אני... אתמול הייתי מופע תיאטרון והם שאלו אותי את אותה השאלה. האם למות? ואז הרצינו? כן, וגם אתה בשורה הראשונה שם, מה מפחיד אותך? מה מפחיד אותך? יוני? אז יכול להבין למה זה מרגיש לי כאילו זה קצת חוזר על עצמו. אוקיי, אז כאילו, סבבה. אני הכנתי רשימה פשוט, אני יודע בדיוק מה התשובה, כי חשבתי על זה כבר הרבה זמן. מפחיד אותי... אתה עונה לי, אוקיי.
אבטיח בלי גרעינים שבסוף יש לו רק גרעין אחד שחור שהוא קשה והוא נתקע לי בגרון, בריאות, ואני נחנק ומת מזה בלי שראיתי את זה בה בכלל. זה מספר 3. מה מספר 2? מערכות יחסים שמתקדמות מהר מדי. אז מה מספר 1? תציע לי, כן, כן! אני לא בטוח! קרישים! קרישים מפחידים אותי! קרישים זה מספר 1! אומייגאד! אפשר לראות אותם עד הרגע האחרון? אם זה ככה בחר במקום ממש לא להגיע לעשות מודד. לא! אנחנו ביום? אני מרגיש כאילו הם מטיפים אותי. גם אני? אתה יודע שגם אני לא אוהב את קרישים? לא! לא! יש לנו כל כך הרבה במשותף! זה כאילו פחד לא רציונלי, אבל הוא כל כך כן! כי אומרים שאין קרישים, אבל בעצם יש קרישים, ואומרים שהם לא יכולים להגיע עד החוף, אבל הם כן יכולים להגיע עד החוף! הם יכולים לנשום דקה מחוץ למים! נכון! נכון! אף פעם לא פגשתי מישהו שמפחד מזה כמוני. אני מרגיש שזה מתקדם מהר מדי. ערימה ענקית של ציפורניים תפוסות. מתי מודיעים על הפיטורים? אני מניח שביום חמישי? ולא יודעים מי זה. אחד המתכנתים אבל. איזה מחלקה? פרונט-אנד. קצת מצחיק, אה? צוות שמגייס כל הזמן וחותכים משם מישהו. כשראיינו אותי לעבודה הזאת, שאלו אותי באיזה צוות אני רוצה להיות. מה אמר? מחש. הומרן. במזל היה חסר מישהו בחדר בישול. אני אחרוק. אתה רוצה לך? שרית, את חייבת להודות, את מבשלת נהדר. אני דואגת לעשות את הכל יפה, טעים וסטרילי. אני יוצא לך. מה? יפה, טעים וסטרילי. אני נהנה מהקציצות שלך. דוד, די. אני גם אוהב את המרק. די, דוד. הלחמניות שאת עושה בבוקר, זרית. לא, לא. יש לך כישרון. ואת מתבזבזת כאן באינטל. ההורים שלי שואלים אותי, מה את עושה שם? מה את עושה באינטל? אנחנו צפינו לך עתיד. באלביט. רפאל! אתה חושב? גם מפעל גדול. שרית? אה. את עובדת טוב. דוד, אני לא חשבתי שמישהו שם לב, אבל נורא שלך לתחנה. את חושבת שזה רק אני? חד הבחנה? שם לב. למה את חושבת כל קומה 4 נמצאת ב-12 בכניסה לחדר אוכל? הם יודעים שזה היה את עושה אוכל טוב. די, דוד, אל תהיה איזה... שרית? נו, מה אני אמורה לעשות עכשיו? אני אמורה לעזוב את אינטל ולפתוח בקריירה עצמאית? אני אמורה להכין לי... אני לא רוצה להגיד את זה אפילו, אני לא יכולה להגיד את זה אפילו. שהעז לחלום. תוכל בדיזי בפסנטר? בשוק של שישי. הנה הדוכן שלך. מפה, עד כאן. פה זה תאילנדי. כאן זה פתיד. כאן בעולם. מול הסופר פארם. כל זה רק שלך. תעזי לחלום. שני מטר של עושר.
empanadas, empanadas, empanadas de nuevo americano, asado, carne, tetos, empanadas, soy un pitriot, sin tiras, regel crucha, sin bazar, regel crucha, bazar, que fíjate, empanadas, que filte fish, empanadas de nuevo americano. מצל? דדו. רגל קרושל לשרנה. פילאפ! כי אני אכיר אותי. אין מה לאכור, פילאפ. רוצה מצל? זה כל הרייג עכשיו בטעמי עולם. פילאפ, אנחנו צפויים פה בבקצה כבר כמה? שבעה ימים. זה too much. זה too much? זה too much. זה too much. אפילו שהביאו מאוד מאוד יפה. אפילו שאתה מריח נהדר. יש לך ניחוח כזה, מה שמת? קלחתי בברנדי. Oh yeah. אני חושב שזה לא עובד בינינו. לא, זה ליין שלי, אוקיי? אני מצטער, אני אחכה. שום גבר לא נפרד ממני אף פעם, פיליפ. פיליפ, you're bad. אתה אף פעם לא התנהגת ככה אליי. המחוך לוחץ לי קצת יותר מדי, אני אומר, שאני יכול לפתוח אותך בבקשה. אני רוצה להיות אני האמיתית איתך, פילי. This is the real me, Philip. Hey, funny shit, you. Sick. מפסיק. לא תשמיע עוד מחמאה ממני בחיים. לא, לא. אני רוצה לשמוע עוד ועוד ועוד ועוד. אני אף פעם לא העזתי להיות אני האמיתית מול אף אחד. חכה. לגמרי, אני הלכתי עד רגע. עכשיו אתה יכול לדבר. כן, אני רוצה שתהיה הבת שלי, רבית. אני יודע שאבא שלך. זה היה חשוב לו שאני אהיה אבא שלך עכשיו. רבית. עובדת הסוציאלית פה ואסור לך לגעת בי כשהיא פה, אוקיי? אם צריך את הכל. מה? אני רוצה לדאוג לך. צריכה מקום לגור בו. אבא שלי אוהב אותך, אתה ממש אוהב אותי, בסדר? ולא מתאים לי. תפסיק לבעוט, מה אתה בואה? מה אתה סוטה מין? מה אתה בואה? ילדה בת 14, לך אחורה. סבבה, אתה רוצה להיות אבא שלי? קנה לי טלפון. וגם בא לי כלב. למה צריך כלב? גם אני צריכה שתקפיץ אותי לתל אביב.
בסדר. אז תביא גם 15. אני אקנה לך טלפון. כשאני בבית עם מדינה, אני אקנה לך כלב, כי הוא לא יכול להיות כאן בתוך הדירה הקטנה שאנחנו...